מה קוסמרי, אני קריס ודוסי, ואני ערוך כאן בסרטוני עדכונים. אז כן, אין אינטרו כמובן, למה שיהיה אינטרו? אז כן, כמו שאתם רואים, אנחנו כאן בסרטוני עדכונים בלי אינטרו, בגלל שבסרטונים עדכונים לא יהיה אינטרו. אז והאמת, כי אני אומר עדכונים, אני מתכוון לראה שני עדכונים. אז עדכון אחד זה שאם מישהו חבר שלי בפייסבוק, או כאילו רוצה לדעת מה המצב שלי בקלאש רויאל, אז המצב שלי בקלאש רויאל שבעצם הידרדרתי נורא, מאז שהייתי בסקי, הטלפון שלי התחרבש, ואחר רק לפני יום קיבלתי אותו. אז אחר יש לי טלפון עם גרסה, עם טלפון LG עם גרסה 6.5 נראה לי, אני לא זוכר. וכן, וכל הפרפליקות נמחקו לי. ואז שנכנסתי לקלאש רויאל וניסיתי ללוט את הגביעים, כי ירדתי לארנה 8, כאילו סוף ארנה 8, אז ירדתי לתחילת ארנה 8. וזה ממש מבאס, כי אני ניסיתי כל כך הרבה דקים, ו... הלווה און בלון שלי, הדק שכאילו הרגיל שלי של הלווה און בלון לא עבד פשיט. אז אני צריך קצת להשתפר בזה. וכן, זה ההודעה הראשונה. ההודעה השנייה היא בעצם ש יש לי אוטרו חדש. כן, עבדתי עליו כל הלילה. והאמת, רגע, אני אספור לכם, משמונה בערב עד לארבע בבוקר עבדתי עליו. כאילו התחלתי לעבוד עליו, זה 8 שעות אם אני לא טועה. וזה אינטרו ממש, האוטרו מהאינטרו, האוטרו ממש ממש טוב. הוא לקח לי די קצת זמן יחסית לאוטרו המגניב הזה. אבל כן, זה האוטרו באמת אחד הטובים. להוריד את כל הדברים ואת כל זה, זה לוקח זמן. אז כן, אני מקווה שתאהבו אותו. אז כן חבר'ה, זה הסרטון שלו, בנו עקב נהייתם, נו סמי טו יסרף לצבא סמקים, ואנחנו נראו אתכם בסרטון הבא, של דה קריספי טוסטי... רוצו.